היה משהו, הבאת לך מכות. את נוקשת מכל ההופעה, את רואה, אני פותח את הפה בכלל? סורי, נו, מה לעשות? אל תיכנס למטבח אם אתה לא יכול לעמוד בחום. יש לו סגן, נו. קצת. יש לנו שני שירים אחרונים, זה בסדר? אפשר להחליט, זו אופציה עם נשיקות קאבר או בוקר טוב. בוא נעשה הצבעה באופן. כל ה-20 איש נמצאים מאחורי המצלמה. ימינה, מי שרוצה את הקאבר, שמאלה. לא, אפשר לעשות את שני שירים, לא? שני שירים? בסדר? נעשה את שיר אחד, יאללה, נחזור ל... רצינו לעשות את פצעים ונשיקות, אבל נעשה את שיר שלנו, שהוא גם האלבום החדש. נקרא בוקר טוב, זה לטובת כל מי שהתעוררו מאוחר. אז בוקר טוב. זה בוטל? אוי, זה שיר טוב. בוטל. יס. שיר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב? ננסה אותו? כן. 1, 2, 3, 4, אתה מוכן? 1, 2, 3, 4. בוקר טוב, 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 בו
תודה רבה למיוזיקל ספייס, זה הייתם מדהימים, תודה רבה שאירחתם אותנו, תודה רבה לקהל שצפה בנו, נשיקות, וגם לכל מי שיצפה אחר כך. ביי ביי. אנחנו היינו שיר אלוני והכותרות. נגן משהו? ככה בשביל הכיף? כן. Okay. Turn the bass line. Yes?